מבקש חננה בא. וואו, לאה. חותמן. לאה, תראי את הטווס, לאה, הטווס. תראי, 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 תראי. לא ראיתם, טווס לאה. הטווס פתח את הנצור. בוא נעשו מתושה. תראי, תראי. איך הוא פתח את עצמו, לאה? תראי, תראי. הטווס. חמוס. הנה, הוא מסתובב, הוא מסתובב. בוא, תחל לצלם אותו. מצלם. הוא מסתובב כאילו כיוונה. זה אנטנות, אה? סלחת. יאללה, בואי. אמרי, תראה, אמרי, אוי, אחי, קר, עכשיו אני אעשה את התמונה, בוא לפה. אורי, תוריד אותו, בוא. יש לך גורי, מה אורי תוריד אותו? אתה לא אליך, הוא בא אליך, הוא בא אליך. איפה? תשאיר את היד, כן, ככה. חמור, תעשה אותה ככה, ככה. שחק, זוז, כפר. קטן, ראית, קטן. תן לי. לא, יורי. לא שם עליי. איזה סוג הקוף הזה? יאללה, ביי.